שלום לכם, אנחנו בהיכל התהילה חוזרים אל הפוליטיקאים, השרים וחברי הכנסת הבולטים שהלכו לעולמם והשאירו חותם בלתי נשכח בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית. והיום דוד לוי, לשעבר סגן ראש הממשלה, שר, חבר כנסת וחתן פרס ישראל על מפעל חיים. לפני שנתחיל, בואו נראה קטע מאחד הנאומים המפורסמים ביותר של דוד לוי, שידוע כנאום הקופים. הנה. ויושב פה חבר כנסת מכובד, מיכאל קליינר, הוזמן לשיחה ואמרו לו באלה המילים, אנחנו לא נצביע עבורך בגלל שאתה הולך עם דוד לוי, אלא אנחנו נצביע נגד כל מי שריחו, ריח של דוד לוי, נודף ממנו. אני הרי הייתי בפיהם של כמה קוף, שזה אתה ירדתי מעצים. כך גם אמרו. ולא להגיב. מישהו ישמע, יגיד, דמגוגיה, אני אומר. כל הדברים. אז מה אני אומר? תנועתי אשמה? לא. שום פנים ואופן. חולשת דעת של אנשים קטנים, כנגד החולשה הזאת, אני נאבק. אנחנו מתחילים עם השרה וחברת הכנסת לשעבר, אורלי לוי אבקסיס, ביתו של דוד לוי, זיכרונו לברכה, שלום לך. שלום ליאת. שלום, שלום. נאום לפנתיאון, הוא פונה שם לחבריו למפלגה, עם כאב לב ורגשות עזים. אבא שלך נחשב לאחד מסמלי המאבק הדתי. הוא הרגיש שהוא הצליח לחולל שינוי? אני חייבת לומר שמעבר באמת לשינוי או למאבק הדתי, היה פה מאבק על פניה של ארץ ישראל, של החברה הישראלית. זה לא רק היה הדתי, הרי במחנה לוי, כמו שראית, היו באמת מגוון של אנשים שראו את החברה כמו שהייתה, שקלועה, חברה שהדירה חלקים גדולים מאוד ממנה, או שבאמת רצתה לראות בהם יותר הכוח עבודה שיחליף את בני הדודים שהיו פה ככוח עבודה זול, ובחלקם רצו לייעד לנו את תפקיד שואבי המים וחוטבי העצים. והוא הרגיש ואבא כבן אדם שמגיל מאוד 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 צעיר. התודעה שלו לגבי איך אמור להיראות חברה, איך אמור להרגיש הפרט בתוך החברה, היכולות האישיות, הוא ראה בזה לא רק פספוס של האדם הפרטי, הוא ראה בזה פספוס של החברה כולה, כי אם יש לך פוטנציאל שלא מגיע לידי מיצוי, אז אותו בן אדם לא רק שהוא הופך להיות בשוליים של החברה ולא פרודקטיבי, גם המדינה מפסידה עליו. אז הוא עודד ובעניין הזה להעביר לאנשים, ותראי, הוא בעצם עודד את קונספט הדייברסיטי עוד לפני שקראו לזה ככה. לחלוטין, אני חושבת שהרבה מאוד תחומים הוא הקדים את זמנו, אבל אני שמחה מאוד שזה נפל עליו, כי היה לו אור כזה עבה ויכולת הבנה. תראי אפילו גם כאשר הוא מדבר על הגזענים, כי אין לי מילה אחרת ואני לא פוליטיקלי קורקט, אני גם לא בפוליטיקה. אז אני יכולה להרשות לעצמי לפרור את המילה, זו הייתה גזענות לשמה, ואבא קורא לזה חולשת דעת. תביני את האירוע, כשהוא מדבר על חולשת דעת, זה אומר שעם עבודה מסוימת ועם הבנה ותיווך נכון, החולשה הזו אמורה להירפא, אמורה להתחזק. זה כמו את יודעת שאומרים לנו, אם יש לנו איזושהי תכונה חלשה, אנחנו צריכים לעבוד עליה, בין אם זה בספורט או בין אם זה את יודעת, בעבודה אישית וכל אחד עם עצמו, אז דווקא בחולשות שלנו אנחנו צריכים לעבוד ולאמן אותם. אז באירוע הזה אני שוב פעם רואה את הראייה שלו בתוך כל הכאב והפגיעות, כי תראי, באים, אומרים על האנשים, ולמי הם אומרים את זה? כן. לחבר'ה, הכביכול אשכנזים של החבר'ה שלהם שנמצאים במחנה לוי, הריח. הריח הוא סממן הכי מזעני שאפשר להבין. ובאופן כללי, חברת הכנסת לשעבר לוי אבקסיס, היה ידוע בביקורת שלו על מפלגת הליכוד, בפרישות ממנה. תוכלי לשתף אותנו בתובנות שלך לגבי המתחים והאתגרים שהוא חווה בתוך המפלגה? כן, תראי, הרי בסופו של דבר אבא היה שותף למהפך. אבא, אפשר לומר, היה זה שחיבר בין המפלגה האופוזיציונרית
הכמעט טבעית והנצחית של בגין, שחלקם ראו בו. אני ראיתי את אחד הפרשנים שאמרו שעד אז זה היה כמו מפלגה של פייגלין בכנסת. כלומר, ראו בהם איזשהו ימין קיצוני וכדומה. ברגע שהיה חיבור עם אבא, זה הביא קהלים חדשים. קהלים שהיו שבועים אצל מפאי מהפחד על מקום עבודתם, על פרנסתם, על היכולת שלהם להביא לחם הביתה. אותם אנשים שהכניס אותם לרשימות השחורות, אם רק העזו לומר את דעתם או לבקר את הממשל. רשימות שחורות שאומר, אין לך עבודה, בטח לא במקום מגוריך. אבא נאלץ ללכת ולנסוע באוטובוסים למרכז, לבנות את הילטון ובאמת מבנים נוספים, ולישון בחוף הים כי לא היה להם איפה. כמו באמת העובדים הנחותים ביותר. אבל הוא נאבק על זה, למה? כי הוא היה ברשימות השחורות. והרשימות השחורות האלו הפחידו את האנשים. פתאום בא להם קול, שאומר יש אלטרנטיבה. והאלטרנטיבה הזו, לא רק שאנחנו נוכל, לא נראה אלה שמבינים, אלא אלה שמשנים את פני החברה. איך היה להיות בת של איש כזה? כשהלכת איתו ברחוב ביישוב, את הרגשת אהבה, את הרגשת ביקורת, הייט? אני אומר לך מה, אני בתור ילדה, אני יכולה להביא לך את החוויה האישית שלי, זה שזה לא פייר שאני צריכה לחלק את האבא עם כל כך הרבה אנשים, כי אבא היה לו מדיניות של דלת פתוחה. כל מי שמגיע, מתי שמגיע, הוא מקבד, הוא מכניס הביתה, הוא נותן את הזמן, משתדל לעזור כמה שאפשר, ואני יכולה לומר לך שאצלנו זה היה כמעט כמו תחנת רכבת. אנשים היו מגיעים מבאר שבע והיו אומרת, ואני הייתי אומרת, לא, לא, לא עכשיו, כי את יודעת, היינו... אני בכל אופן, הייתי צמאה לכל דקה איתו. כן. היו לנו גם שיחות נפש מגילדות, ואז כשהיו מגיעים, הייתי מרגישה שכאילו אני צריכה לחלק את הזמן, או שאפילו עד שהיינו יוצאים לחופשה או משהו, אז אנשים היו ניגשים, לי זה נורא הפריע. והוא כל הזמן היה אומר, תראי, זה כנראה משהו מאוד מפריע להם, ומשהו הביא אותם לנסוע את כל הדרך הארוכה הזו. ואני בתור ילדה הייתי יותר קנאית לזמן שלי. כן, רציתי מודע. יותר אבא. חברת הכנסת לשעבר לוי אבקסיס, אנחנו צריכים לסיים, תם זמננו, אני אסכם רק עם זה שאח שלך אמר בטקס לגילוי המצבה, שבמשך כמעט חודש עבדתם על הכיתוב, כי איך אפשר לסכם את אבא בכמה שורות, אז גם כמה דקות לא מספיקות לנו, אז תודה רבה לך, לוי אבקסיס. אני יכולה לומר רק דבר. אם אפשר משפט אחרון. אפשר. אני חושבת שאבא היה אולי המהפכן, הראשון שהביא באמת לשינוי תודעתי בפני, לא רק על פני החברה הישראלית, אלא פתח לנו את השערים וידע לעמוד שם. הוא היה הראשון במחנה, אבל היו לו עוד הרבה מאוד לוחמים, וכל הזמן הוא אמר, אני לא הייתי לבד. אז הראייה הזו של חברה שמגיעה לתיקון בגלל שיש לה מנהיג שהוא אמיץ, אבל גם חיילים לא פחות שמאמינים בדרך. כן. ותודה לאל, אנחנו פה גם בזכות העבודה הזו. כן, והדרך... לא שווה מים רק. כן, יש עוד דרך רבה לפנינו, אבל ללא ספק עשייתו בלתי נשכחת. אורלי לוי אבקסיס, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו ממשיכים עם עוד קטע של דוד לוי, שהפעם משווה במהלך קמפיין הבחירות ב-1981, את תקופת שלטון הליכוד לעומת זו של המערך. הנה. ואני עושה זאת במפגשים ואני נפגש. את ההשוואה. טוב לו היום או בתקופת המערך? האם הוא יכול להרשות לו לעצמו היום? מה שהוא יכול להרשות לעצמו היום, יכול היה להרשות בתקופת המערך? זאת השאלה המרכזית, וכנראה שהם תלושים מן המציאות. ואנחנו ממשיכים עכשיו עם מאיר שטרית, לשעבר שר וחבר כנסת, וגם חברו של דוד לוי, זיכרונו לברכה. שלום לך. שלום, שלום לך. אז מה התשובה על השאלה? היה יכול? לא, הוא לא היה יכול, וזה הוא צודק, דוד לוי. צריך לזכור, כל שכונות העוני בעצם קמו בישראל באמת בתקופת מפלגת העבודה. נכון שהם עשו עבודה מדהימה שהקימו מדינה. כן. ולא היה למדינה מה לתת. אבל גם השאירו אותם בעוני. והדבר החשוב יותר והגדול ביותר היה הניתוק שנוצר בגין המדיניות הלא נכונה, לצערי שגם לא לומדים מן הלקח לעתיד, ששאירו את ההורים לא לימדו בכלל, כי חשבו זה דור, אבק המדבר אמר עליהם בן גוריון, זה אבק מדבר. כן. חשבו ילמדו את הילדים והכל יהיה בסדר, זה לא עבד.
כן. לא לימדו את ההורים, ולכן הילדים מהר מאוד מצאו את עצמם באזורי המצוקה, כיוון שאם ההורים לא שלטו בילדים, במעברות, באוהלים, בוודאי שמצאו את עצמם אוטומטית דרך הפשע, ונוצר מצב שהעדה המרוקאית, שהעדה הגדולה ביותר, שהגיעה לארץ בתקופת העלייה הגדולה מארצות המזרח, זו הייתה העדה הגדולה ביותר, מוצאת עצמה במצב אבסורדי. במרוקו לא היה עבריין יהודי. לא היה דבר כזה כמעט. ואם היה קורה, זה היה אסון גדול מאוד. ובארץ פתאום, בשנים הראשונות, שנות 50-60, 90% מהסירים היו יוצא מרוקו. ותגיד, אנחנו בכל זאת רוצים להתפקד במהלך של דוד לוי, בחיים שלו. ההליכה הזאת שלו, היה לו איזושהי פלירטות קטן עם מפאי, ממש בתחילת דרכו, בסוף הוא בחר את דרכו בליכוד. גם בליכוד לא היו לו חיים קלים. אנחנו ראינו את נאום הקופים, הייתה הפרישה לגשר, ואז האיחוד, ואז שוב קרע, היחסים עם נתניהו לא היה סיפור אהבה, סיפור הקלטת הלועטת. כאמור, אהבה גם בתוך הליכוד לא היה קל. לא היה לא קל, נכון. תראי, הוא התחיל דרכו בעצם כפועל בניין. פועל בניין זה מה שהוא עשה, הוא רצה בסופו של דבר ראה שהמצב מאוד מאוד קשה, והוא ניסה להיכנס לפוליטיקה דרך מפלגת העבודה, דעה, זה מערך. הם לא הסכימו לקבל אותו, אני מכיר את הסרט הזה באופן אישי. ולכן הוא פנה לליכוד. למה? הוא התמודד מטעם מפאי להסתדרות ממש בתחילת דרכו, וזכה להצלחה לא קטנה. ולא הסכימו אחר כך לתת לו להיכנס הלאה. אחר כך למפלגה. כן. בדיוק, ולכן הוא פנה לליכוד. בליכוד בסופו של דבר קיבל אותו, הוא הערב אותו בתוך סיעת תכלת לבן, הוא היה יושב ראש הסיעה בהסתדרות, הוא לא הצליח לכבוש את ההסתדרות, בתקופה מסוימת נכנס לכנסת, ומהר מאוד גם היה מונה, ברגע שהליכוד עלה לשלטון ב-77, הוא מונה לשר הקליטה, ולאחר מכן לשר השיקום, ועשה עבודה מדהימה בשיקום השכונות. כן. הוא הבין שיש לו עכשיו הזדמנות יוצאת מן הכלל, להביא לידי ביטוי את מה שהוא האמין בו, של הרמת הראש לכל כך האוכלוסיות החלשות והעניות בשכונות, הוא עושה עבודה מדהימה מלפעד שיקום השכונות. כן, מה באמת הדבר שאתה ככה באמת יכול לציין עשייה שלו? כי למרות שהוא סופר זכיר, באמת, אחד האישים הפוליטיים הזכירים שיש, יש גם אמירה רווחת שעל אף שלל תפקידיו, מעולם לא הייתה לו השפעה של ממש, שהיו בעיקר המון כוונות טובות, אבל גם הרבה תסכול. היה לו המון תסכול, כי הוא רוצה להגיע יותר רחוק, הוא רוצה להיות ראש ממשלה. כן. לצערי הרב, שלא תמך בו להגיע לראשות הממשלה, זה בעיקר לעדות המזרח. צריך לזכור, הוא התמודד גם באופן אישי, לבד במפלגת גשר, הוא קיבל 3 מנדטים. לכן תמיד אומר שמי שדופק את עדות המזרח, זה עדות המזרח עצמם, לא אשכנזים. עדות המזרח עצמם כנראה יש להם איזו הרגשה לא טובה, לא יכול להיות מישהו בעדות המזרח ראש ממשלה, זה טיפשי. ולכן הוא לא הצליח, למרות שהוא רץ לבד, הוא קיבל רק 3 מנדטים. זה עלבון. ולכן הוא התחבר לאחר מכן לביבי. התחבר לברק. ואני חושב שדוד לוי אבל האמין במה שהוא עושה. כן. והוא נלחם בתוך הליכוד להיות ראש ממשלה, בליכוד הוא לא הצליח. מול שמיר, שמיר נבחר בפער קטן ביניהם. הוא חשב שהוא צריך להיות ראש ממשלה. אני חושב שהוא היה ראוי להיות ראש ממשלה. הוא לא פחד אגב להילחם על דעותיו, גם נגד בגין וגם נגד שמיר. למשל, מה? היציאה מלבנון, למשל, הוא תמך, הוא היה השר היחידי מהליכוד בממשלת אחדות שתמך ביציאה מלבנון, יחד עם שרי העבודה. כל שרי הליכוד התנגדו, אני כמובן תמכתי עם זה בכל ליבי, כי חשבתי שהוא צודק, לא היה לנו מחפש בלבנון אז, ואין לנו גם היום מחפש בלבנון. כן, תגיד, אם אתה צריך לבחור את הדבר האחד, הדבר הכי משמעותי שהוא הותיר אחריו בעשייה הפוליטית שלו, מה היית בוחר? היכולת של אדם לעבור לפרומה, לעבור ממש טרנספורמה, מפועל בניין, להיות שר חוץ של מדינת ישראל, ועשה את התפקיד הזה בגאווה רבה, בכישרון יוצא מן הכלל אגב, למרות שלא ידע אנגלית וכאילו צחקו עליו בגלל זה, הוא דיבר צרפתית פרפקט, ואני לא מבין למה צרפתית פסולה, הוא עשה עבודה מדהימה כשר חוץ, זאת אומרת, אדם שמתחיל מפועל בניין וגומר כשר חוץ של מדינת ישראל, זה לא קורה כמעט במדינות אחרות. מה הוא אמר בשנים האחרונות על הליכוד של ימינו? לאן לדעתו צריך לקחת את המפלגה? להזכיר לך שהוא עזב את הליכוד, כן. בעצם. הלך עם העבודה, כיוון שהוא חשב שהיה מגיע לו להיות ראש ממשלה, ולא נתנו לו להיות ראש ממשלה, אז בתוך זווה הוא עזב את הליכוד. אני חושב שבשנים האחרונות הוא חזר שוב ימינה. שנות הלימודים האחרונות חזר ימינה, בעיקר בגלל העובדה שהיה פיגועים בבית שאן, בזמנו מזכור, על ידי טרור בבית שאן, הוא אימץ מחדש את הגישה הימנית,
ואחרית חייו, זאת אומרת, הוא היה חזר להיות מאוד ימני וליכודניק פרופר. הבנים שלו צריך להמשיכו, גם הבת שלו הייתה חברת כנסת. ובהיבט באמת של השד הדתי, מה הוא חשב על הדברים בשנים האחרונות? מה הוא היה אומר על מה שעושים מהשד הזה היום, שמשתמשים בו אולי לפילוג? אני לא יודע מה הוא היה אומר, אני אגיד לך את דעתי בעניין, אני חושב שאני תמיד אומר שיש ישראל הראשונה וישראל השנייה. אבל ישראל הראשונה זה לא מה שהם אומרים. ישראל הראשונה זה אלה שלומדים, עובדים, מתאמצים ומגיעים לכל מקום, ואכן יש עדות, יוצא עדות ומזרח בכל מקום. יש אלופים בצבא, יש אנשי עסקים, יש ראשי ערים, יש פוליטיקאים, יש בכל מקום אנשים מכל העדות, מכל המגזרים. יש ישראל השנייה, ישראל השנייה זה אלה שלא עובדים, שלא מתאמצים, שבוכים כל היום, שתו לי, אכלו לי, והם המשיכו לקטר גם בעתיד. אז אתה אומר שיש חלוקה, אבל היא לא עדתית, והגיע הזמן להתקדם. חבר הכנסת והשר לשעבר מאיר שטרית, תודה רבה לך שהיית איתנו כאן. תודה רבה גם לך. להתראות. שלום לכם. זהו זה, אנחנו סיימנו. תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים לצפות בנו ובתוכניות אחרות בכל זמן שתרצו בערוצים הדיגיטליים שלנו. חפשו את היכל התהילה בערוץ כנסת, בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם ובטלגרם. להתראות.